La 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 la. De col di ma. Mi sa che buona musica. Se colore di musica. Oh. Ci vuole musica? Dove si può essere che angola? Gol di ma amista, ve gol di re e va. איך אוכל גול די? הנה זה העמדה שלי ושל גול די. כמו שאתם רואים לא היה ביקוש לסלט קרוב. הגענו ממש לחסה. מסתבר שהילדים הכי אוהבים זיתים. נכון? כן, הייתי גולדי ממשיכה להאמין. עכשיו גם תחילה. לא, לא, לא. זה שיר שלי, לא מכירה. בטוח. וגם שירי. טוב, אני רק... אני כמובן כיעל הישראלית מחידה. Take away! טוב, יאללה, אנחנו הולכות החצר לפגוש את הילדים. נחזור עוד מעט. ביי!